טוב, שלום. מתחילים במסע הארוך של האישים שנשתדל לעבור דרכם במהלך השנה. אנחנו הדמות הראשונה, דיברנו על זה קצת באלול גם, אבל הדמות הראשונה שנעסוק בה, במקרה או שלא במקרה, זה אברהם אבינו. קשור כמובן בפרשות, לא נעבור על כל האבות, אבל לאט לאט. אז הרמב"ן אומר עיקרון מאוד גדול בספר בראשית. הרמב"ן אומר על קום התהלך בארץ, השיעור הוא לעילוי נשמת קמיל בת מרים, האמא של משה גבאי, ידידנו, תלמי יוסף. הרמב"ן אומר עיקרון מאוד מאוד חשוב, מעשה אבות סימן לבנים. כלומר, כל ספר בראשית זה סיפור, יש הרבה עקרונות בספר בראשית. יש עוד עיקרון של ספר הישר, אומר בלעם, אומר תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. זה עוד עיקרון של ספר בראשית, מה זה ישרות, אולי נדבר על זה טיפה, אבל הרמב"ן אומר את היסוד של למה אברהם הולך ממקום למקום, למה אלף דברים שקורים, לא רק לאברהם, ליצחק, ליעקב, הכל למעשה אבות סימן לבנים, לפחות במובן של כשיבואו הבנים לארץ, כבר מישהו חרש את הארץ, מישהו כבר פילס את הדרך, זה לא קרקע בתולית לגמרי, אלא כבר הייתה בתנועה. ובצורה יותר עמוקה, מעשה אבות סימן לבנים פירושו של דבר שכל מה שאברהם עשה זה נחרץ לנו בתוך ההארד דיסק שלנו, סימן במובן של סימן, אנו סימנו אותנו עם המעשה הזה, ובעצם אנחנו, המעשה הזה הוא חלק מאיתנו, כמו הדברים שאנחנו נראה למשל. ואני בסך הכל הכותרת של מה שאני רוצה דרכה, ושוב, אברהם זה אני אגיד עוד הקדמה אחת, לעסוק באברהם אבינו, תדעו לכם, אני לא בא ואומר שעכשיו אתם בגלל זה מרוב התרגשות לא תישנו כל הלילה, אבל אני מתרגש מזה לפחות. לעסוק באברהם אבינו זה לקיים דברי נביאים, כמו לחוות עם הערבה להצליף בה עד שלא נשאר ממנה כלום. זה לא ככה צריך לעשות, צריך לתת 5 מכות וזהו. אבל זה גם מנהג נביאים. יש עוד דבר שהוא מנהג נביאים, ישעיהו הנביא אומר, הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוכרתם, תביטו אל הצור שממנו נחצבתם כאומה. אנו חצבו אתכם, אתה גם יודע לעבוד באבן, נכון? אז חציבה של האומה נעשתה מאבן, מצור שנקרא אברהם. הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוכרתם, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתיו. ככה אומר הנביא ישעיהו, הוא מתכוון לומר בדבר הזה, תלמדו את אברהם, תלמדו, וכשתלמדו את אברהם אתם תלמדו אתכם, אתם תלמדו מי אתם. עכשיו, זה לא נכון רק על אברהם, אבל אברהם זה מודל שדרך אגב זאת הסיבה שאני בעוני חושב שראוי באמת לעשות מסע של שנה שלמה, מסע ארוך דרך, לדעתי אנחנו נעבור על 15-20 אישים בכל התנ״ך, עד אליהו הנביא ואלישע ועזרא ונחמיה, רחוק נגיע. לא רק, אבל בעיקר.
אז באמת אני אומר עוד פעם, הפריזמה אצל אברהם, אחרי כל ההקדמות האלה, הפריזמה אצל אברהם שדרכה אני רוצה להתבונן באישיות הזאת, זה הכותרת כאן, זה אברהם מתחיל את המלחמה הראשונה היהודית, אנחנו מכירים, המלחמה הראשונה בעולם, המלחמה של אבי האומה, זאת המלחמה הראשונה ששורש העם הזה נלחם. צריך להבין מה זה, מה הרקע לזה, האם יש איזה קשר לימינו אנו. כמובן שאנחנו צריכים, היום אנחנו נעשה קצת יותר ככה כניסה קצת יותר סודרת לאישיות הזאת, אם כי אני בטוח שעסקתם בה במהלך של הסוף שבוע האחרון. הרמטכ"ל היום, מעניין, ככה היום, דרך אגב הוא יודע שיש פה, הוא יודע שאני ביום שני נוסע, כמעט טס, נוסע למכינה בכדי להעביר כאן שיעור. הוא אמר לי הוא אמר לי, אני רוצה להגיע לפה, הוא אומר לי, הוא רוצה להגיע לפה ביום שני, אז יש לו נותן שיעור, אני רוצה להיות איתך בשיעור, אחרי זה אני גם אגיד כמה מילים. ככה, תראו איזה רמטכ"ל, איזה ענווה של... אמרתי לו, לא יהיה ככה בדיוק, אבל זה בסדר, אנחנו נארגן את זה שזה. ואז הוא אומר לי, הוא לא תמיד בפאזה המדויקת, אבל פחות או יותר. הוא אומר לי, מה אתה אומר על נוח? איך, בונה, איך הבן אדם הזה נתן שיהיה בסביבה שלו חמאס וזה וגזל וכל הבלגנים ו... עכשיו, יש לי בערך אפשרות להגיד מילה אחת, ואז הוא ממשיך לדבר הבא שלו. זה לא בדיוק, אנחנו לא יושבים, לפעמים אנחנו יושבים ולומדים ביחד וזה, אבל לא תמיד יש לי הזדמנות. אמרתי לו, לנוח היה נוח, ומזה יוצא חמאס. אמר, הבנתי, יפה, והלך. אז באמת, צריך באמת, עם כל הכבוד לנוח, כידוע, יש שבע מצוות לנוח, ואף אחת משבע מצוות לנוח איננה שייכת לתרי"ג מצוות. אף אחת. זה לא שאנחנו, יש לנו שבע ועוד 606. לא. יש לנו 613, כולן שונות. שונות. לנוע, למה? האמירה לנוח היא, תנסה ותתאמץ לחיות חיים נורמליים. והאמירה לעם ישראל היא לא האמירה הזאת. האמירה לעם ישראל היא אמירה שונה, תכף נדבר עליה. אבל לנוח, כמסמל את האנושות, תחיה חיים נורמליים. זאת אומרת, חיים נורמליים זה אומר להיות אדם טוב, לא לעשות דברים רעים, לשמוע לדינים, לחיות על פי אמות מידה מקובלות, לא להיות אכזרי מדי. למשל, תגידו, אצלנו יש, גם אצלנו מותר לאכול בהמה שלא נשחטה, או שכאילו נשחטה ולא הרגלנו אותה? לא. מה זה עבר מן החי, אתם יודעים? אתה נותן ביס לפרה תוך כדי שהיא רצה. מה, זה מתאים לנו הדבר הזה? תהיה נורמלי. מה, מי רץ ונותן ביס לפרה כשהיא רצה? מה? ראית? לצבי. פה באזור יש צבעים. מקווה שהם לא אוכלים את העצים שם, את העצים ששתלתם כל כך יפה.
ראית? ראית את ה... טוב, אז מה? כמובן ככה, בהנגדה הזאת אפשר לבחון, אפשר לראות דברים, ואני אעמוד כאן על משהו מסוים. לפני שאנחנו עוסקים באברהם, אני בטוח שאתם עסקתם, ואני לא ארחיב את הדבר הזה, עסקתם בהבדל הגדול שיש בדרך שהתורה מפגישה אותנו עם אברהם, לעומת הדרך שהתורה מפגישה אותנו עם נוח. ולמרות שבדרך שאנחנו רואים, אנחנו רואים אישיות כאילו יותר גדולה אצל נוח מאשר אצל אברהם, אומרים חז"ל, לא. מהר"ל מפראג, נצח ישראל, פרק י"א, סוגריים אני אומר. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח. מה כתוב על אברהם? במדרש אתה יודע, במדרש אתה יודע שהוא שבר את הפסילים והוא היה לו בית מדרש ועוד כל מיני דברים יפים, הכיר את בוראו, בן שלוש, מילה מזה לא כתובה בתורה. איפה נפגשים באברהם? לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. פעם ראשונה שמדובר על שאומרים, לא כתוב מי זה אברהם, לא כתוב, כתוב שהוא נולד אצל תרח. לא כתוב מי זה, לא כתוב מה זה, לא כתוב כלום, כתוב גם לא אברהם, אברהם. מי שאתה, תתחיל ללכת. אצל נוח כתוב דברים הרבה יותר טובים. יש דורשים לגנא, יש דורשים לשבח. יש הבדל. קודם כל ביסוד יש הבדל. מהר"ל מפראג אומר את זה, אני אגיד את זה על רגל אחת, שנבין במה אנחנו עוסקים. המהר"ל אומר בנצח ישראל פרק י"א, שזה הפרק הכי יסודי במערה, בנצח ישראל ודאי, ואולי הכי יסודי בכל ספרי המערד שאתם תקראו בשנתיים הקרובות. מומלץ מאוד לקרוא אותו, בזה הוא קשור מאוד לימים האלה, כלומר לפרשיות האלה. אומר המערד מפראג, יש הבדל גדול בין הבחירה בנוח לבחירה באברהם. הבחירה בנוח הייתה על פי מעשיו. והבחירה באברהם איננה על פי איכות מעשיו, אלא אברהם מתחיל משהו חדש שנקרא ישראל. אברהם נבחר על שם העתיד, בדיוק. לא מעשיו גורמים למי שהוא יהיה, כמו שאף אחד מאיתנו לא ייבחן על פי מעשיו אם הוא יהודי או לא. נולדת לאמא יהודייה, אתה שמה. יהודי אף על פי ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא. לא בא ואומר שם, אה? לא בא ואומר שממילא אין הבדל וכל אחד יכול לעשות כל... עולה על רוחו ואין דין ואין דיין. בטח שיש, אבל במובן של חריגה, אומר הרב קוק, באיגרת מפורסמת, איגרת תקנה, תף, קוף, נון, היי, באיגרות הראייה, אומר הרב קוק, אומר שיש... בדוחק אומר את הדבר הזה, יש אפשרות אולי לצאת מכלל ישראל, מלהיות ישראל, לא באי עשיית מצוות, גם לא אפילו בלהתנצר. אתם יודעים שהיה לנו, יש יהודים שהיה עליהם דיון, הרב עובדיה, לכבודו יאמר הדבר הזה, לכבוד מעלתו העצומה, זכר צדיק לברכה. בין יתר הדברים הגדולים שהוא עשה, יש יהודי אתיופיה מתחלקים לשניים, יש חלק שהיו מהפלשמורה. פלשמורה היה חשש, וחשש מאוד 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 רציני, שחלק מהם התנצרו. אז אמרו, הם התנצרו, אם הם רוצים, אז שיתגיירו, מה זה, זה... הרב עובדיה אמר, יהודים לכל דבר, יהודים לכל דבר. יש פרופסור קורינלדי, ידיד מאוד טוב של עם ישראל בכלל, שעבד הרבה מאוד על הבאתם של יהודי אתיופיה, והוא אמר, אלמלא פסיקותיו האמיצות של הרב עובדיה יוסף בנוגע ליהדותם של יהודי אתיופיה, הם לא היו בארץ. מבינים? מבינים? היינו מפסידים? איזה
איזה חבורה מופלאה, מופלאה, היינו מפסידים בארץ הזאת. אז זה לעילוי נשמתו. אה, כן, בבקשה. או, אני לא אמרתי שלא. לא, לא היה רשום עליו, אני לא אחרי. כי אברהם, המבחן שלו איננו על פי מעשיו, אלא אברהם זו יצירה חדשה בעולם, שהיא מתחילה, היא מתחילה אומה. אומה חדשה מתחילה. נכון, נכון, נכון. אבל נוח, הבחירה שלו, קודם כל, אם נוח היה עומד בזה, אז הבחירה שלו הייתה הופכת אותו באמת לא היה צריך להגיע לאברהם. תכף נדבר רגע, מה קרה? מה הקושי המובנה אצל נוח שזה לא אברהם? בסדר, שנייה, אני אדבר על זה. כן. כי הוא שורש האומה. כן, אז בוא נגיד באברהם לא היה צדיק, הוא לא היה הולך לחפש. אבל זה לא יכול לעלות על הדעת ששורש אומה צדיקה לא יהיה צדיק. זה בפועל. לא יכול לעלות על הדעת שהשורש של אומה צדיקה הוא לא יהיה, הוא השורש, אתה מבין? ממנו יוצא גזע עצום שנקרא עם ישראל. עכשיו, השורש הזה הוא שורש שתי כליותיו היו לו כמו שני אבנים. היה לו, ידע את כל, החיוניות שלו ידעה את כל התורה, את כל מה שחכמים יקבעו לאורך כל הדורות, את כל הסייגים, את כל המקבעה, הכל, הוא ידע וחש שזה זה. באישיות שלו. אבל, אז למה זה לא כתוב, אומר המהר"ל? כי אם זה יהיה כתוב, תחשוב שעל פי זה הוא נבחר. יענו, מי שלא יהיה שם, יהיה ליגה ב' או ליגה ג', זה לא ככה. כולם שייכים. כן. לאברהם, שאלה מאוד יפה. לאברהם לא הייתה בחירה חופשית. לא הייתה. כלומר, ברור שהייתה לו בחירה. לעם ישראל יש בחירה חופשית? אני רוצה לשאול אותך שאלה. תגידו, תלוי במה. אני שואל, תשובות כאלה תגידו למישהו אחר. תגיד, שאלתי שאלה, אומרים עליה, כן או לא? כן או לא? לא, כן, תורם לא. למה? כי לעם ישראל יש מטרה. בחרנו לחטוא ויצאנו לגלות. נו, אז אני שואל, אני אומר על מי שאמר לא. אז מי יגיד כן? כן. אם תגידו כן, אז אני אשאל אתכם גם שאלה. אז מה נעשה? התשובה היא, לאומה אין בחירה. לעם ישראל אין בחירה. כלומר, בהחלט יכול להיות שדור מסוים, עם ישראל זה, עם ישראל, טוב, אני לא נכנס עכשיו לעומק של מה שהעניין, אבל בגדול, עם ישראל יש לו ציר שהתחיל באברהם, כן, האבות, ויש לו ציר. על הציר הזה יש כל דור, דור, דור ודורשיו. עכשיו, הציר הזה של האומה שהתחיל באברהם, יגיע למה שאנחנו נמצאים בו היום, זה לא תלוי בשום דבר, זה הקדוש ברוך הוא, הוא מביא גואל, אומר המהר"ל, אומר, לא אמרתי לכם מה אומר הרב באיגרת תקנה, נדמה לי. אומר הרב קוק באותה איגרת, אומר, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו. זה לא כי הם, זה למען שמו, כלומר בהחלט יכול להיות שיהיה דור חייב. אלא מה? מה ההבדל? יכול להיות שדור חטא, פספס, יצא לגלות, אז משם זה ימשיך. אלמלא חטאו ישראל היו מקבלים חמישה חומשי תורה וספר יהושע, וזהו. חטאו, צריך את כל התנ"ך. אלמלא היחותים לא יוצאים לגלות, חטאו, יצאו. אז מהגלות זה יקרה. איך? פלא גדול, לימוד אחר. אתם מבינים? כלומר, אין, לעובדה שאנחנו שייכים לארץ הזאת, נחזור לארץ הזאת, נמשיך ונתקדם בקודש, וסופו של דבר נהיה כולנו שייכים אל הקדושה הפנימית של אברהם, בזה אין בחירה.
ויהודים שייכים לדבר הזה, זה זלזול עצום להגיד שיש יהודי שומר מצוות ויהודי שאיננו שומר מצוות, או חילוני ודתי. אתם יודעים כמה מצוות, כמה מצוות יהודי שומר? לא משנה עכשיו אם יש לו כיפה על הראש או אין לו כיפה, כמה מצוות הוא שומר? אומרים חז"ל שיהודים הם דומים לרימון, מלאים מצוות כרימון. מה הכוונה? הכוונה שכל יהודי שתפתח אותו, זה לא כמו, אני יודע מה, תפוז שיש לו גרעינים ויש לו גם פלחים, או תפוח עץ יש לו גרעינים, יש לו זה, או אני יודע מה, או כל דבר אחר שיש לו קצת גרעינים וקצת פרי, אז תגיד אחד הגרעינים, אחד הקליפה, אחד... לא. כל יהודי שאתה פותח, אתה מוצא בפנים את מהות הפרי, את הגרעינים. גרעינים זה אומר מצוות. אין דבר כזה יהודי שתחתוך, כאילו תחתוך את העניין, את הרימון שבו ותמצא שהוא ריק. אין! אין היום, אין דבר כזה. אני לא נפגשתי במושג עד היום, אולי too late, אבל אני לא נפגשתי בכך וכך שנים שאני בעניינים, לא נפגשתי במישהו ש... בכופר. אתה, היו. לא נפגשתי בכופר, בצבא בוודאי שאני לא רואה דבר כזה. אני רואה יהודים שאחד יותר, אחד פחות, אני רואה שכולם שמחים. הייתי השבת ב... לצערי הרב לא הייתי כאן איתכם, כל ה... בכדי שדוקי יהיה פה, אני הייתי בשיזפון, אז דיברתי שם עם אלפי חיילים. במשך אלפי חיילים דיברתי במשך השבת. דיברתי עם איזה מישהו, איזה אלוף אחד היום, אז הוא אומר לי, מה, כל כך הרבה דתיים יש בשיזפון? אפילו לא. אמרתי עם כולם. מה? מה פירוש מה? כולם שמחים, כולם שייכים, זאת האמת. אז זאת הנקודה שלנו. ואברהם לא צריך, כיהודי הראשון, לא צריך לבוא ולהגיד, הוא עשה את זה, הוא עשה את זה, הוא עשה... מה פירוש? מה זה הוא עשה את זה, הוא עשה את זה? אין דבר כזה, יהודי עשה את זה, הוא עשה... יהודי זה, הוא שייך לדבר הזה! שואלת הגמרא בקידושין למדבב, מחלוקת בין רבי מאיר ורבי יהודה. רבי מאיר אומר, בין נוהגים מנהג בנים, בין אינם נוהגים מנהג בנים, קוראים בנים. ורבי יהודה אומר, אם נוהגים מנהג בנים, קוראים בנים. ואם אינם נוהגים מנהג בנים, אינם קוראים בנים. ולא חמש פסוקים. יפה. ארבע נדמה לי. עשה חשבון. בנים מרעים, בנים משחיתים, זרע לא אמון בם, והיה במקום אשר יאמר להם, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי, יאמר להם בני כל חי. זה שלוש, אני בקושי עם תת הרביעי, אחרי זה תמצא תת החמישי. בכל אופן, במחלוקת הזאת, אני לא זוכר איך קוראים לך, סליחה, איך קוראים לך? שלם ג'רי. שלם. אז במחלוקת הזאת, פסקו כל מי שאני מכיר שפסקו בסוגיה הזאת, פסקו כרבי מאיר, שבאמת המושג בנים לא תלוי. כמובן שיש חוץ מזה שכר ועונש. כמובן שיש חוץ מזה מובן של התפתחות והתקדמות. בואו נגיד, אני אגיד עוד דבר, מכיוון שהסוגיה הזאת היא מאוד חשובה. באותה איגרת, תו קוף נון ה', מחלק הרב בין שני דברים. הוא אומר, יש סגולה ויש בחירה. בכל יהודי. יש לו סגולה ויש לו בחירה. עכשיו, מה זה אומר? אם יש בחירה, זה אומר מה שאתה עושה. סגולה זה אומר, גם אם אתה לא עושה, אתה שייך לזה. בסדר?
מה היחס? אז הוא אומר, היחס הוא שהסגולה, מילים שלו מדויק, הסגולה גדולה לאין ארוך כלל מהבחירה. אלא מה הקדוש ברוך הוא אמר? שאנחנו, שאנשים ייבחנו בחיצוני שלהם, לפי הבחירה אנחנו נראה את ההבדל. צדיק, פחות, זה לפי, נגיד, לפי קיום המצוות שלו. אבל יש, אבל הוא אמר שבדור של גאולה יש כאלה שהסגולה אצלהם, הסגולה אצלהם היא יוצאת באהבת ישראל שלהם, במסירות שלהם לאומה ובזה, הם מבטאים את הסגולה בצורה מיוחדת. אתה מבין? כלומר, הבנים כאן הוא מורכב מאוד. זה... הלאה. אז אומר, באותה איגרת, אני אחזור חזרה למה שאמרתי לפני, באותה איגרת אומר הרב קוק, האם יש דבר כזה שיהודי יוצא מעם ישראל? אמרתי לכם, זה מאוד מסובך, וגם מה שאני אומר לכם, זה רעיוני, ובכדי שזה יקרה בפועל, זה, אז הוא אומר ככה, שני תנאים בכדי שזה יהיה. אם יש יהודי שבפועל, שתי תנאים, בפועל ובציפיית הלב פועל נגד עמו, הוא יצא. אם יש יהודי שפועל בפועל ובציפיית הלב, כלומר יכול להיות שהוא, אני יודע מה, הוא הלך לגור בחוץ לארץ והחליש את ליבם של ישראל, זה עדיין לא מספיק. וענונו, בדיוק. אני, כל פעם הדוגמה שלי בראש זה וענונו כזה, נכון? לא בגלל שהוא התנצל. כי באמת הוא וענונו, היה לו מטרה להחליש את האומה הזאת. היא פעל בפועל והציפייה הפנימית שלו היא כל הזמן. אז האמת שאלתי את זה, את מורי ורבי, שאלתי אותו, האם אני יכול להתייחס אליו כאל מישהו? אז הוא אמר לי, כאילו גם עליו הוא אמר לי, אולי רק. וענונו היה טכנאי באיזה בית חרושת טקסטיל בנגב, והוא אמר שזה לא בית חרושת טקסטיל. שאל את החברים שלך. הרב צוקרמן. בפועל ובציפיית הלב. פועל נגד עם ישראל. כן, אלה המילים שלו. עוד פעם? לא. שתיים אמרתי. בפועל ובציפיית הלב. יכול להיות שבפועל זה יקרה משהו, יכול להיות שיהיה לו ציפייה, יכול להיות שיהיה לו, בתוכו הוא ירצה, אבל הוא לא יעשה כלום. זה לא מספיק. בפועל, זה אותו עניין. לא מספיק רק הבפועל. הבפועל צריך לבטא את הפנים. בסדר? הלאה. זה אומר שהוא לא שייך לכלל, לא שייך שם ישראל לא חל עליו. זה מאוד מסובך. זה מתחיל באברהם בזה שהוא לא נבחר על פי מעשיו, ואצל נוח רואים שזה אחרת. מה המיוחד באישיות הנוחית הזאתי שאנחנו אומרים, אנחנו לא בני נוח? מה רע? מה רע? צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח. למה אנחנו אומרים, אנחנו אצלנו... אנחנו בני אברהם, שנייה, כן, זה יכול להיות רעיון טוב. אנחנו מתחילים אצל אברהם, לא מתחילים אצל נוח. אז איך קוראים לך? נפתלי. אז נפתלי אומר, הוא נוח לא השפיע על כולם, אבל אתה מאוד עדין. לא, כאילו, הוא היה, המטרה שלו זה היה להכריז לכולם שיש מבול ולחזור בתשובה. אז אני אומר, אבל אתה צודק, אתה אל תגיד לא השפיע על כולם, תגיד בדיוק, מה הוא עשה? הוא לא השפיע על אף אחד. לא ניסה. מי אמר? אתה אומר, נוח, לא רק שהוא לא הצליח, הוא לא ניסה. וגם שמעתי שלא... זה מה שאמרתי לרמטכ"ל, לנוח היה נוח. אחרי בארבע עמוד שלו? יפה, הבנת. הרב, גם שמעתי שהוא לא כל כך האמין בזה, ולכן הוא לא השפיע. יפה! אבל הרב, יש את
יפה, אתם שומעים מה? אתם שומעים? יש כאן, זה באמת, הסוגיה הזאת היא כל כך משמעותית וחשובה. אנחנו צריכים להבין, אנחנו עוסקים ממש ביצירה שלנו, בנקודת היצירה. ונקודת היצירה שלנו לא שייכת למי שלא מוכן להתאמץ. על מה? על קודם כל על קודם כל על האמת הפנימית שלו. לא, אני עוד לא, לפני שאני יורד לפרטים, הוא לא מוכן להתאמץ על האמת הפנימית שלו. מה, נוח לא יודע שגזל זה דבר לא טוב? הוא לא יודע שדור המבול עשה דברים לא טובים? בטח שהוא יודע. ואת האלוקים התהלך נוח, צדיק תמים היה בדורותיו, אי אפשר להגיד שהוא לא היה. אבל הוא, מה הוא אומר? אני לא יכול להגיד שלא אכפת. אומרים שהוא בנה את הטבע 120 שנה בשביל שאנשים כאילו יראו אותו בונה את הטבע. אז מה? ואז מה היה קורה? אבל זה כאילו דרך להורג אותם. חברים, בכמה שנים... אני עובר רגע, בסדר, שאמרת דבר יפה. מי שיודע בין כמה יוצא אברהם מחרן? 75. יפה. 75. הברית מילה באיזה גיל? 99. נגיד 25 שנה, בסדר? נוח בונה תיבה ב-120 שנה, ואברהם נגיד 25 שנה, שאנחנו מכירים את כל הסיפור שלו בארץ, אתם יודעים מה הוא הצליח לחולל ב-25 שנה האלה בארץ? לא בנה שום אומה. הוא לא בנה שום אומה. יש רק אברהם, עוד אין לו זרע בכלל. מה שהוא עשה, הוא גרם למהפכה בכל הארץ. בארץ קוראים בשם השם, בארץ כולם מבינים שאברהם זה האישו, זה הנושא, זה הדרך, שאברהם מחולל בתנועה שלו מהפכה עצומה ב-25 שנה, ונוח ב-120 שנה לא עושה כלום. לפחות לא עושה ולא מצליח. לא, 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 אתה צודק, לא מצליח, אבל אני שואל אתכם שאלה. מה הוא עשה? תגידו, אני שואל אתכם שאלה, תגידו, נגיד, ברור שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תבנה, ברור שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תבנה תיבה ב-120 שנה, ובכדי שמי שירצה ויבוא, תגיד לו את זה. אז הוא בונה, ומי שבא ואומר לו, אומר לו, תשמע, יהיה מבול ו... למה אף אחד לא שומע? אתם זוכרים, מי שעוד זוכר שלמדנו על יונה? אתם זוכרים את יונה שהולך כמו איזה, אני לא יודע כמו מה, בנינווה ואומר עוד 40 יום נינווה נהפכת. ככה, לא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תגיד את זה, הוא אומר 5 מילים. הולך ואומר עוד 40 יום נינווה נהפכת. במקום ללכת את כל העיר, הוא הולך שליש מהעיר וכל העיר חוזרת בתשובה. ביום אחד, הוא הולך ביום אחד, לילה ויום. מהלך העיר הזאת זה 3 ימים והוא הולך יום אחד. וביום אחד הוא גומר, ומה הוא אומר רק? הוא כאילו אומר, אל תקשיבו לי בכלל, בלב שלו אומר, אל תקשיבו לי בכלל, אבל אני אומר לכם, עוד 40 יום נינווה נהפכת. והם כולם מקשיבים לו ואומרים, וואי, אז אני, אתם זוכרים את המדרש, לא משנה, לא מדבר עכשיו על מה היה שם מאחרי הקלעים, אבל אני אומר, מבחינת המציאות, אתם רואים מה זה? מה ההבדל בין מישהו שבא ואומר משהו, והוא מאמין בו, והוא עומד מאחריו, דבריו נשמעים. לבין מישהו שאומר, אני בונה, סוכן, יהיה מבול, ואף אחד לא זז. כי חז"ל אומרים עליו, לעומת המאמין הגדול, המאמין הראשון של ההיסטוריה, שזה אברהם אבינו, שזה אבי האומה, שבעצם בא ומפלס לנו את הנקודה הראשונית באישיות שלנו, להאמין וללכת עם האמונה הזאת, להאמין וללכת עם זה. נוח חז"ל אומרים, מאמין ולא מאמין היה. הוא משדר דאבל אקשן כזה. מאמין ולא מאמין. הוא אומר אני מאמין, הוא אומר תדעו לכם מה יהיה. כולם מסתכלים ואומרים, רביבי, הפה שלך והלב שלך הם לא באותו מקום.
אתה הרי כל הזמן רוצה להישאר איתנו ומחכה שלא יהיה מבול, אבל just in case אתה מכין את המבול, את הסוכה, את התיבה הזאת, שכשזה יקרה אתה תמצא את עצמך בפנים ולא בחוץ. אומר הנביא ישעיהו בהמשך לדבריך, איך קוראים לך? סליחה שאני לא זוכר מספיק את השמות, ליאל וג'רבי ונפתלי ואריאל. זוכר עוד כמה. לא אמרת לי את השם שלך. משה. הנביא ישעיהו, יפה. הנביא ישעיהו אומר, כי מי נוח לי זאת. אליאל אומר, אבל נוח היחידי שבכל זאת עשה משהו. אומר, הנביא ישעיהו קורא למי המבול מי נוח. מי המבול נקראים מי נוח. ובזוהר כתוב, לפי שיכול היה להתפלל על העולם ולא עשה את זה. לפי שיכול, מילים של הזוהר, לפי שיכול לבקש רחמים על דורו ולא ביקש. למרות שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זו גזרה. הוא אמר לו, כי שיחת כל בשר את זרוע על הארץ. אברהם נאמר, זו גזרה, בכל זאת הוא אמר, אולי יש איזה חמש, עשר. נכון. זה בדיוק מה שאני אומר. הנה, אנחנו רואים עכשיו את ההבדל באישיות. אתה צודק. אכפת לי. ליהודי אכפת. אכפת מה שקורה מסביבו. אכפת לו מה שקורה. אתם יודעים, בהאיטי, שזה וחד חור בעולם, כשהיה שם, אז הגיעו לשם המשלחת הכי גדולה, הכי רצינית, שחילצה הכי הרבה, ושעשתה את הפעולות הכי משמעותיות, תראו, האמריקאים שלחו לשם אחרינו, ומאוד איזשהו 3-4 מקומות בעולם שלחו. אנחנו שלחנו לשם או 2 או 3 הרקולסים, בית חולים נייד, מלא רופאים, היה שם יותר מפלוגה, אוכל ודאי, יותר מפלוגה, יותר חצי גדוד של פיקוד העורף היה שם, והם עבדו שם וחילצו יותר מכל אחד אחר שהיה באי הזה. זה לא שכנים שלנו בטורקיה, ביוון, גם בטורקיה, אני על היסורים, אנחנו יש לנו, יש מכלים ענקיים של מים, מכלים מיוחדים שאנחנו נכנסים איתם לתוך המים וממלאים אותם במי ים והולכים ומכבים עם זה שריפות. ככה חיבינו את השריפות בכרמל, ולא השריפה הענקית הזאת. עם יסורים, כן. היו לצערי הרבה שריפות. אחרי שהשריפות התגברו אז קנו עוד מטוסים, ובשריפה הענקית הביאו גם את הטנקר מחוץ. אנחנו בהתחלה, לנו זה לא הרבה. היה לנו 5-6 טון יכולת לשפוך זה לא רע, זה... אם יש על הכרמל, תראו עכשיו, יש שם כל מיני דגים מאובנים וזה, זה לא מתקופת האבן, זה רק מלפני 20 שנה, כשאנחנו שפכנו שם את כל הים כמעט, 15 שנה. למה אמרתי לכם את זה? אז טורקיה זה כלום, טורקיה זה שעתיים טיסה מפה. אז אני בוקר אחד הגעתי לטייסת שלי ככה, לא הייתי יודע מה אני עושה מילואים. הגעתי לטייסת, אמרו לי, אתה מוביל רביעייה לטורקיה. לא ידעתי כלום. אתה מוביל רביעייה לטורקיה, מתדלק בדרך עם שני יסורים, עושה אימון עם שני אפאצ'ים בטורקיה, וחוזר חזרה. זה היה אימון באותו יום. בבוקר עזבתי את המכינה, בערב חזרתי, בין לבין הייתי בטורקיה, בלי דרכון. אז הטורקים שזה קרוב, הם יכולים לבקש גם, הרי כשאנחנו ביקשנו, כשלנו היה בעיה, ביקשנו מהיוונים שיבואו לעזור לנו פה, מהאיטלקים, מכל מיני הצרפתים שיבואו לעזור לנו פה לכבות שריפות, אז טורקיה ויוון זה מטר אחד מהשני. הטורקים דיברו איתנו וביקשו שאנחנו נבוא להבין, היוונים שיש להם ביקשו שאנחנו נבוא לעזור להם. אנחנו נסענו, הבאנו, טסנו להם מהסורים ועזרנו להם לכבות שריפות. אבל אני אומר לכם, אכפת לנו, לא אכפת לנו רק מעצמנו. זה
זה, אברהם לא נבחר בגלל מעשיו, הוא נבחר כי זה הוא, כי זה משה. בגלל השם שלך, אברהם. אה? לא הבנתי. מה פתאום אינטרסים? מה פירוש? מה, אתה מדינה? להאיטי? עזר להם, הם יעזרו לך. עזרנו להאיטי, הם יעזרו לך. מה, אתה יודע מה יש בהאיטי? להם יתנו, אה? אה? מי יעזור לנו? בהאיטי? להראות לעולם, להראות לעולם. מה זה להראות? אז זה חיצוני או פנימי? מה אתה רוצה להגיד? להראות לעולם. חיצוני, להראות לעולם שישראל אחרת. נראה לך שבשביל זה אנחנו נשלט שלושה הרקולסים עם כל הציוד, עם כל הזה, זה מיליונים, זה מיליונים. בשביל להראות לעולם שאנחנו, כי אנחנו כאלה. אנחנו אולי גם מרוויחים מזה כמה רווחים פוליטיים, אבל אנחנו, קודם כל אנחנו כאלה, כן? יותר טוב, אם אתה מצייר כל הדמות לנוח, זה מאוד, כאילו, מאוד משפילית לגמרי. בסופו של דבר הוא השם בחרון, וזה שמשיך. קודם כל לא אמרתי עוד עד הסוף, חכה, אבל אני לא אמשיך. כל קיום העולם בעצם הוא בנה כיום, העולם של היום, מנוח, בסופו של דבר, כל העולם. ראים אותו באופן מאוד שלילי, זה ברור, זה השוואה לאברהם הוא מאוד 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 נמוך, אבל מאוד שלילי. הנה, אמרתי לך, הנביא ישעיהו קורא, אומר ככה, אומר, כי מי נוח לי זאת לי, זה הפטרה של הפרשה הקודמת. פירושו של דבר, נוח השם במבול. נוח השם במבול. אני אומר לך מה חז"ל אומרים. זה מאוד לא פשוט. נכון שצריך לדעת, כתוב ביחזקאל, כתוב שלושה המה, נוח, דניאל ואיוב, המה בצדקותם יצילו נפשם. הנביא יחזקאל מדבר על נוח, ניקח לצורך העניין, לא, אני לא מדבר על האחרים עכשיו, על נוח ואומר, נוח היה צדיק, אבל הוא היה צדיק אינטרסנט, כי הוא ידע שכך הוא יציל את עצמו. טוב, לא טוב, יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח. זה לא מי שאנחנו. אנחנו לא עושים חשבון, אנחנו מוכנים לקחת תרמיל, לקחת מקל, ולבוא מאתיופיה אחרי 2,700 שנה לבוא לארץ. לא יודע איפה, לא יודע כלום, לא מכיר, לא מבין לאן אני אפול, כמו עוד מלא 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 שעשו את זה. זה לא לך לך מארצך אל הארץ אשר הראך, מישהו ידע לאן הוא יגיע, מישהו ידע איפה הוא יעצר, מישהו ידע איך ארץ, חשבו שארץ ישראל זה בכלל רעיון שמימי אלוקי. אתה יודע שמסופר, שרב נחמן מברסלב מספר, מה זה היה בשבילו? הוא אומר, חלמתי שאני אבוא ואני אראה יהלומים ברחובות ואני אראה שהכל מלא זהב. מארץ ישראל, זה ה... באתי וראיתי אדמה ואפר ו... זה לא שהוא התאכזב, אבל... הדמיון אומר, מה זה הארץ הזאת? זה דבר הכי שמימי שיכול להיות? לא! כן. אחד. שיבקש, אני רוצה להציל את לוט. לא, אי אפשר עכשיו לפסוח על שני הסעיפים. ידע אחד שיבקש על אחד. זאת אומרת, ידע אחד כמו יהודי טוב, יודע, נותנים לו אצבע, רוצה 50. זה המקור ל... הרב, כל הזמן עושה את ההבדלה בין... אמרת שאברהם אבינו נבחר, לא בגלל המעשים שלו, אלא בגלל מי שהוא. בגלל המהות שלו. כן. אם המעשים זה תוצאה של הרעיון של הבן אדם, והרעיון זה תחת זה מי של הבן אדם, אני לא מבין מה ההבדל בין המעשים שלך לבין מי שאתה. המעשים שלך זה תחת מי שאתה. התברר בהמשך שהאברהמיות
שהיא יסודה של אומה צדיקה, באמת התברר שזאת אומה שהשורש שלה הוא שורש נקי מאוד מאוד. ובברית בין הבתרים, כשהקדוש ברוך הוא אומר על אתה וחשיכה, והקדוש ברוך הוא אומר ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ עולהים ועבדום ועינו אותם 40 שנה, אומרת על זה הגמרא, 400 שנה סליחה, אומרת על זה הגמרא ארבעה הסברים. אתם שומעים? ארבעה הסברים אומרת הגמרא למה עם ישראל הולך לגלות מצרים. הסבר אחד, שאברהם אמר במה אדע כי יירשנה, שזה פגם במה? באמונה. אבל זה, אתם מבינים, צריך להיזהר מאוד מאוד ממה שאנחנו אומרים. כלומר, בשורש הנקי הזה יש משהו קטן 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 שבו אברהם בא ואומר, הוא לא אמר אני לא מאמין לך, הוא אמר מי אומר שאנחנו לאורך הדורות נהיה ראויים? אתה מפקפק בפסיק על דבר השם? 400 שנה הצטרך עם ישראל לעבור בכדי ליישר את הנקודה הקטנה הזאת. ויש עוד דברים שהם, יש ארבעה דברים, אני אעבור אולי ב... לא היום, בפעם הבאה, אני אעבור על, על, על דבר נוסף. אתה מבין? כלומר, מצד נוסף, גם חסד עשה איתנו הקדוש ברוך הוא שהאישיות שמתחילה, הרי זה גם הגיוני שהאישיות הראשונה של אומה צדיקה יהיה, הוא כולו יהיה שייך אל הצדיקות, כמו שמשה רבנו, שהוא האישיות, כן, המהר"ל ב... לא מהר"ל, סליחה, הגעתם כבר לכוזרי א' למתת? לא. עוד לא. אז באלף למתת כתוב את המדרגה החמישית, נכון? נדמה לי שזה שם. המדרגה החמישית שיש בבריאה, יש דומם, צומח, חי, מדבר, ו... אז שם מופיע משה. נכון, ישראל, ושם מופיע משה. למה משה? כי משה הוא כנגד כלל ישראל. משה הוא אישיות אחת שכוללת בתוכה את כל האומה, לכל, את כל נשמות האומה. כלומר, הוא אישיות מאוד מיוחדת. לא, לא, אני, אתם תלמדו את זה, אני לא נכנס עכשיו להסביר את הפסקה הזאת, אחת הפסקיות היסודיות ביותר בכוזרי. אבל אני אומר את העיקרון. אם הוא אישיות כזאת, ודאי שהוא יהיה בכל המידות שלו ובכל הענווה שלו. ברור שזאת תהיה האישיות הזאת. כי ככל שאתה, ככל שאדם יותר שייך אל המציאות של האומה הישראלית, הוא יותר שייך אל הנקודות הכי מיוחדות שלה, אל הצדיקות, אל הענווה. איך מזהים יהודי? לפי גודל הכיפה? לפי אורך הציצית? לא, יש שלוש תכונות. נכון? איך? רחמנים. נכון? ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. זהו. מי שלא ביישן, מי ש... בלי לפרט עכשיו, לא ביישן, או לא גומל חסדים, או... זה, אז... בספק למה הוא שייך. כי זה באמת, זה התכונה שלנו, היא כזאת. זה משם מתחיל. כן. זאת אומרת שכאילו אברהם היה מתאים, וזה סבבה. אבל הגנים של אברהם... הם התבטלו, השפחות האלה זה היו שפחות של, זה חלק מאותו עניין. אבל אתה יכול, אבל רגע, אבל לפני זה, למה אתה כל כך רחוק? לא, לפני זה, אצל אברהם עצמו, יש לו את ישמעאל ויש לו את יצחק. נו, אז איך זה יכול להיות שממה שאמרתי יצא מיל שלא משלנו? אבל אני שואל אותך את שאלה יותר חריפה, איך יכול להיות שמאברהם יצא, אברהם, אחרי מה שתיארתי לכם, יצא משהו שהוא לא מושלם. ישמעאל זה לא חלק מעם ישראל, אבל... וכשאברהם אומר, לו ישמעאל יחיה לפניך, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאג, לך יהיה את שלך. התשובה... טוב, אני רואה, אתם רוצים את כל נצח ישראל בבת אחת. בסדר, אני אגיד לך, שאלת שאלה, אני אגיד. התשובה היא שבגלל זה יש לנו שלושה אבות, לא אחד. שלושה אבות זה אומר אברהם שמשך למידת החסד, יצחק שמשך למידת הדין, ויעקב מיתתו שלמה שתכונתו אמת. כלומר, שלושת האבות זה הסדר של שלושתם, הוא בעצם אומר מהם יוצאת אומה. לא רק מאברהם.
כי אם רק אברהם, זה אברהם זה נפלא, זה חסד, חסד עצום, אבל בחסד הזה גם לו ישמעאל יחיה לפניך, יוצא גם דברים לא טובים. אצל יצחק יוצא גם עשיו, אצל יעקב מיתתו שלמה, אומר המהר"ל, אומר... בוא'נה אתה עכשיו, חכה, תגיעו, נגיע עוד, זה לא עוד הרבה פרשות, נגיע לזה, נדבר על זה אז. צריך להבין, צריך להבין מה זה שנאת אחים. אדום? לא, ביישנים, ענבים וגומלי חסדים, לא? רחמנים. כן, יכול להיות, יכול להיות, כן. לא אמרתי את זה, לא, אל תתחיל עכשיו, תתחיל לעשות לי עוד הקבלות. אפשר, אבל זה לא הנושא. טוב, עוד לא הסתכלנו על הדף, אבל אני חושב שאנחנו מבינים במה אנחנו עוסקים. כמובן, אני כמובן רוצה עכשיו להוסיף עוד עניין, וממנו בעצם נראה משהו בדף, ובזה אני מסיים להיום. ותשמרו את הדפים, ובשיעור הבא, בעזרת השם, אנחנו ניכנס ממש לתוך הדף. דרך אגב, אל חרב בערבית זה אם המלחמות, וככה נקראת, ככה נקראת המלחמה, הם קראו אם המלחמות, זה היה המלחמה שסדאם חוסיין רצה להכריז עלינו בעיראק, במלחמת, גם בעיראק היה לנו שתי ורסיות, אבל אני לקחתי את השם הזה של אל חרב שלו, זה בעצם אם המלחמות. אברהם מגיע לארץ, בסדר? הוא מגיע לארץ, קודם כל לאברהם יש נדוניה מאוד מיוחדת שהוא בא לארץ, נכון? אברהם הביא איתו את הנפש אשר עשו בחרן. הוא כשהוא נמצא בחרן ומגלה את בוראו, יש לו כבר בית מדרש, לא רע, אולי אצלנו במכינה לפעמים יש יותר, אבל גם 318 חבר'ה זה לא רע, זה הבית מדרש שלו. 318 חבר'ה לומדים בבית המדרש של אברהם, לומדים תורה, כי הם לומדים מה שהם לומדים, לא משנה עכשיו מה הם לומדים. שאלה טובה, מה למדו לפני שהייתה תורה? מה למד 14 שנה יעקב בבית המדרש של שם ועבר? אין היה, יפה. הרב חיים אומר שעל 318 זה כאילו המפקדים של הזה, ויש עוד הרבה. צריך להביא לזה מקור. לא מכיר. לא, יכול להיות שיש לו מקור. מה המקור? מה המקור? מה המקור? מה המקור? מה המקור? חיים, ברור שאם הוא אמר את זה, יש לו מקור, רק אני לא מכיר את המקור. יכול להיות. בכל אופן, אברהם הגיע עם כל החבורה הזאת ומתחיל להסתובב ממקום למקום, ומה קורה בכל מקום שהוא הולך? הוא בונה מזבח וקורא בו בשם השם. מה הכוונה? מה, הוא שם עליו שלט? לא. אברהם בכל מקום שהוא נמצא, כל מי שרואה אותו אומר בעברית פשוטה, חברים, תדעו לכם, אני אומר את זה עכשיו אישית לכל אחד ואחד מכם. כמישהו, ועכשיו אני אדבר בשפה שלנו, לא בשפה של אברהם, מישהו שמסתובב עם כיפה על הראש. ומרשה לעצמו לדבר, לא, לדבר, להוציא דיבור לא יפה מהפה שלו, מרשה לעצמו להתנהג בצורה לא ראויה לחבר, אז לא אומרים הוא לא רציני, אלא אומרים מה כעורה תורה זו. ואם מישהו מתנהג בצורה מכובדת ויפה ודואג ודוגמה אישית ומתנדב ועושה דברים טוב, לא אומרים הוא אחלה גבר, אולי אומרים גם הוא אחלה גבר, אבל גם אומרים מה נאה תורה זו. אז כשרואים את אברהם ורואים את ההתנהגות שלו בכל מקום, את אהבת הבריות שלו, את קידוש השם שלו, אז בלי לדעת שיש תורה אומרים אני רוצה להידבק בו, מה נאה התורה הזו, אני רוצה להיות על יד אחד כזה, כי מה שהוא זה שייך אליי, זה שייך אליי. ולאט לאט אברהם מסתובב, מה הוא מסתובב? כל פעם הוא נשאר באיזשהו מקום, הוא היהודי הנודד, נשאר מקום אחד, הוא מתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה,
הלוך וילך אברהם הלוך ונסוע הנגבה, לאן כל הזמן הוא נוסע? כן, כל מקום שהוא הולך הוא הולך ונפגשים איתו ונפגשים איתו ונפגשים איתו. זאת אישיות, זאת אישיות שמקרינה. לא רק הוא לא רק מאמין והולך עם האמונה שלו עד הסוף, שזאת תכונה, אמרתי לכם, זאת תכונה ישראלית שאוי ואבוי לנו אם אנחנו לא נבין אותה ולא נחיה אותה בתוכנו. מאמין בדבר השם והולך עם זה עד הסוף. ובקלות אפשר לעצור בדרך, בכל דבר. וזה, היהודים הראשונים שהגיעו לפה, לא הגיעו לכאן, האמת שהגיעו לפה הרבה יהודים מאוד מאוד דוסים, אבל הגיעו ולא ידעו מה יהיה להם פה. אתם יודעים שביסוד המעלה, שם ליד קריית שמונה, היה שם, בעמק החולה, היה הרבה מאוד מלאריה וטיפוס ובעיות ויתושי אנפוליס בתוך הביצות, ולא הייתה משפחה, לא הייתה משפחה אחת ביסוד המעלה. חברים, תקשיבו מה אני אומר לכם, לא הייתה משפחה אחת שלא מתו לה בין ילד אחד לשישה ילדים. נפטרו להם. ההורים שלהם מחוץ לארץ אמרו להם, תשלחו לנו את הילדים, הם מתים לכם אחד אחד, אתם השתגעתם, תישארו, אבל את הילדים שלכם לפחות תיתנו לנו. והם לא ויתרו ונשארו, ומאיפה אתה יכול לדעת שאתה תתגבר? אתם יודעים מה זה להיכנס לתוך ביצה? להיכנס לתוך ביצה זה, בתוך הביצה זה הנחילים של יתושי האנפוליס. הנחילים שלהם הם מתרבים בתוך הביצה. פה לא דבר שאתה חוזר הביתה, חולה בטיפוס, במלאריה, זה עניין של זמן שאתה חוזר ככה הביתה. זה לא הולך לך מארצך בדיוק. אכפת לי אם זה היה עם כיפה על הראש או לא עכשיו בגלל העניין. זה בדיוק התכונה האברהמית הזאת שאומרת, אני הולך עם אני הולך, ואני קורא לזה עם דבר השם, אני הולך עם הרעיון הפנימי שלי, וגם אם ההר הזה יצטרך להישבר, הוא יישבר, אבל אני אהיה שם. ככה בנו יישובים, ככה נבנה היישוב הזה, ככה, תאמינו לי, ככה קמה המכינה. בכל הפעמים שלה. ואני אומר שאת הדבר הזה, לפחות את זה מהשיעור הזה, אנחנו צריכים להבין שהתכונה הזאת היא לא הייתה שם, אלא היא כאן ועכשיו שייכת לגמרי. זאת, והתכונה הזאת היא של אני הולך, ובהליכתי, אני, או שאני לא צריך לדבר ולא צריך לתת הרצאות, אבל אם אתה הולך וכל האישיות שלך מקרינה, טוב, שמחה, פרגון, רצון לעזור, דוגמה אישית, מידות מכובדות, זה מקרין, והאמירה על זה היא מה נאה תורה זו. או אצל אברהם אבינו, כתוב ככה, ביקשו למנותו למלך עליהם. כיוון שהבאנו את הדף, רק נראה דבר אחד, אתם רואים שבמספר 4 כאן כתוב א' ב' ג' א' ב', אז כתוב ככה, אתם רואים, ובראשית רבה, אל עמק שווה, למה קוראים למקום הזה אל עמק שווה, הוא עמק המלך? פסוק, תכף אנחנו נגיע לפעם הבאה, נסביר אותו יותר מדויק, רק שנראה משהו מתוך מה שכתבתי, מתוך מה שצילמתי, ששם הושבו כל עובדי כוכבים וקיצצו ארזים ועשו בימה גדולה והושיבו אותו, את אברהם, בתוכו למעלה, והיו מכנסים לפניו ואומרים לו, לו שמעני אדוני, אמרו לו, מלך אתה עלינו, נשיא אתה עלינו, אלוהים אתה עלינו. עד כדי כך רצו, היו עובדי עבודה זרה. הם אמרו, בואו נה, בן אדם כזה לא ראינו, זה בטח אלוהים הדבר הזה. נכון, נכון, את זה אנחנו נראה בשיעור הבא, נכון. מה זה קרה אחרי, זה קרה אחרי המלחמה, נסביר את זה. על כל פנים, אתם רואים לאן זה מגיע. מה, אברהם בא ואומר להם, עושה להם פריימריז ורוצה להיות שם ראש העיר? לא. אבל המציאות שלו גורמת לזה שזה משהו יהיה. כי אם אתה כזה, אתה לא צריך לדבר. אם אתה לא כזה, אז גם לא כל כך יעזור מה שתדבר. גם את זה תלמדו.